חברים יקרים, השם מנצח. השם מנצח. אנחנו נהיה ביחד. השם מנצח. יש יצר הרע גדול, שהוא לא מעכשיו, שקוראים לו כוחי ועוצם ידי. מה זה אומר? כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. בן אדם מצליח, מה הוא אומר? אני חכם, אני גיבור, אני חזק. זה כוחי ועוצם ידי. אני הצלחתי. אני החכם פה. אני הבאתי את הפרנסה. אנחנו ניצחנו במלחמה. אנחנו לא רואים באיזה מצב אנחנו נמצאים. אנחנו לא מבינים שרק התפילות ורק זה שהקדוש ברוך הוא איתנו ועוזר לנו, זה הדבר היחיד שמחזיק אותנו. כי אם לא זה, כל הדבר הזה שקוראים לו צבא, כל הדבר הזה שקוראים לו ממשלה, כל הדברים האלה לא היו שווים שום דבר. אסור לנו ליפול ליצר הרע הזה. כל הרבנים מזהירים, אל תיפלו, אנחנו ננצח. הקדוש ברוך הוא ינצח. אבל אל תיפלו לדבר הזה שקוראים לו כוחי ועוצם ידי. אל תגידו זה הצבא. אל תגידו זה F-15, זה F-35, זה האדיר. אדיר יש במרום. בשנת תשל"ז, הממשלה החליטה להקים חוק על הפלות. לתת לכל מי שרוצה לעשות שתעשה הפלות. אוי ואבוי. לקחו החברי כנסת החרדים, אמרו בוא נעשה משלחת. באותו זמן היה שר המשפטים, מי שזוכר, אני לא הייתי שם. קראו לו שמואל תמיר. שמואל תמיר היה שר המשפטים דאז. אמרו בוא נעשה משלחת. לקחו משם כמה רבנים חשובים, כמה חברי כנסת חרדים, את הרב רפאל לוין, הבן של הצדיק הרב אריה לוין, שהיה רב האסירים באותו זמן. לקחו את הרב מיכל שטרן, וכולם ביחד התכנסו ואמרו שאנחנו צריכים ללכת ולשנות. לא יהיה דבר כזה בעם ישראל. זה הדבר שאסור לעשות. מה הם עשו? הלכו בתור משלחת. בינתיים, יומיים לפני, מתקשר הרב רפאל לוין לכולם ואומר להם, חברים יקרים, תקשיבו טוב, האחריות שמוטלת לנו על הכתפיים היא אחריות שאנחנו לא יכולים לזלזל בה. כל עם ישראל תלוי על הדבר הזה. פרעה רצה להרוג ילדים. אנחנו לא ניתן שזה יקרה. אתם יודעים מה אתם צריכים לעשות עכשיו? אנחנו רוצים שכולם פה יקראו את התהילים. שכולם פה יסיימו עכשיו איזה מסכת. כולם פה צריכים לזעוק לקדוש ברוך הוא, כי אתם לא יודעים איזה אחריות יש לנו על הכתפיים. אתם לא יודעים איזה אחריות יש לנו על הכתפיים, כולנו צריכים לצעוק. וזה מה שהם עשו. יום לפני הוא מתקשר אליהם עוד פעם, הרב רפאל לוין. אומר להם, חברים, תצעקו לקדוש ברוך הוא. תבכו לקדוש ברוך הוא איזה אחריות יש לנו פה על הראש. אנחנו חייבים שזה לא יקרה. אוי ואבוי לנו אם זה יקרה. איזה אחריות יש לנו על הכתפיים. וכולם בחו, וכולם צעקו, וכולם קראו את התהילים. הגיע התאריך המיועד, מגיעים לבית של שמואל תמיר, שר המשפטים, דופקים לו בדלת. כל אחד מציג את עצמו, שלום עליכם, שלום עליכם. אני הרב רפאל לוין. או, אתה הבן של הרב אריה לוין? אתה הבן שלו? אומר לו, כן, אני הבן שלו. אתה יודע כמה אנחנו אוהבים? האבא שלך זה הרב שלנו. זה הרב של האסירים, זה הרב של הלכי, זה הרב של האצל. הוא הלך לבקר את כל האסירים הביטחוניים. כולם ישבו ביחד על השולחן. הרב רפאל לוין אומר לו, אני רוצה, בבקשה, לספר לך סיפור קטן לפני שאנחנו מתחילים. אמר, טוב, אני מוכן לשמוע. ישב איתו וסיפר לו, אתה יודע שאבא שלי, שאתה אהבת אותו, הרב אריה לוין, יום אחד דופקים לו בדלת. זוג, דופקים לו בדלת. דופקים בדלת, הוא לא מכיר אותם. פותח להם את הדלת, שלום עליכם, שלום עליכם. מגיעים הזוג, האישה יושבת עם בעלה בשולחן. והם אומרים לרב, לאבא שלי, אומרים לו, האישה אומרת, אתה יודע, בעלי רוצה להפיל את התינוק שלנו. למה? עכשיו הוא הולך ללמוד רפואה. תשכנע אותו שהוא לא יעשה את זה. זה לא מסתדר לו עם הלימודי רפואה. ואבא אומר, מה אתה רוצה? תראה, אתה יודע איזה זמנים קשים עכשיו? גם ללמוד רפואה, גם ילד. והרב יושב איתם, ושעות יושב איתם ומסביר להם כמה זה חשוב להביא ילד יהודי לעולם. כמה זה חשוב לעשות למען הקדוש ברוך הוא, להביא את הילד להתאמץ. אסור לעשות דבר כזה. אחרי שעה, שעתיים, שהוא יושב איתם, האבא אומר, השתכנעתי, אני מביא את הילד. ככה הוא אומר לשמואל תמיר, לשר המשפטים. הוא אומר לו, אתה יודע איך קוראים לילד הזה? אתה יודע איך קוראים לו? שמואל תמיר. שמואל תמיר, ככה קוראים לילד שלהם, ששכנעתי אותם להביא. זה אתה. הוא אומר, באמת? אני לא מאמין. לא יהיה ולא יבוא דבר כזה בחיים, לא יהיה פה הפלות בחיים, לא יהיה פה. הוא מתקשר לאמא שלו ישר. אמא, זה נכון מה שסיפרו לי עכשיו? שאתם באתם לרב אריה לוין ורציתם להפיל?
והוא שכנע אתכם שלא? היא אומרת לו, כן. זה נכון, היה זמנים קשים, זה לא הזמנים של היום, אתה צריך להבין. הוא אומר, טוב אמא, הוא אומר, כל עוד שאני שר משפטים, זה לא יקרה פה. כולם יצאו, כולם שמחו, כל החברי כנסת החרדים, הרב, כולם שמחו. ואז הם באים לרב רפאי לוין, אומרים לו, תגיד לי, היה לך את סיפור יום הדין. היה לך את הסיפור הכי גדול בעולם. תראה איזה סיפור היה לך ביד, כזה סיפור, הוא פה בגלל אבא שלך. ואתה אומר לנו, תזעקו לשמיים, תקראו תהילים, תסיימו מסכתות. ככה אתה אומר? ככה אמרת לנו? הרי ידעת שהסיפור הזה כבר מלפני 3 שנים, ידעת שהוא אצלך. לא ידעת שתשתמש בו, לא ידעת שהוא יעשה ככה. הוא אומר להם, תדעו לכם, אם לא התפילה שלנו, הסיפור הזה לא ישווה כלום. סיפור פה וסיפור פה, אבל בלי התפילות שלנו, שום דבר לא יצא לפועל. אנחנו צריכים להיזהר וצריכים לדעת. שרק התפילה ורק ההשתדלות שלנו ורק האמונה בבורא עולם זה הדבר היחיד שיכול לנצח והשם מנצח.